דף ג' עמוד ב' למטה בשורה בשורות הצרות האחרונה הוקענה חלש הוקענה חלש שדרו הרבנה לרבי ישוע בלדר אבידי אמרו לה זיל בדוק מי דינה לך תבדוק מה המצב שלו הוקענה חלה וכנראה היה במצב קשה אמרו לחכמים, אמרו לרבי ישוע לך תבדוק מה המצבו אתה השכחה דנח נפשי זהו, נח נפשי אין דופק הלך לנוח נח, מנוחת עולמים קרא אלה לבושה אז רבי ישוע קרא את הבגד שלו והדרד קרא אלה אחורה הוא בכה ואתה אז הוא קרע את הבגד והחזיר את הבגד בחזרה שהקרע לא ייפול אלא סידר את הקרע ככה שיהיה בצורה שווה ובא לפני החכמים תכף תראה אמרו לי נח נפשי אמר לו אנה לא קאמינה הוא מוציא דיבה הוא כסיל אני לא אמרתי אתם אמרתם רשי כותב שהוא קרע את הבגד והחזיר אותו בחזרה כדי שהם לא יבינו מהר ויצא ליבם אם הם פתאום יראו שנקרע או יראו שהוא בא עם בגד קרוע ישר יבינו שהוא מת יצא ליבם ברוב צער שהיה להם הרב כהנה הרב כהנה הרי עלה מבבל ככה אמרו עליו הרי על המיבובן זה שרבי יוחנן עשה, כן הקפיד עליו ובגלל זה הוא נפטר מהקפידה שלו בגלל שהוא חשב שהוא צוחק עליו כי השפה שלו הייתה חתוכה אבל אחר כך רבי יוחנן החיה אותו והוא חזר והיה פה בארץ ישראל הוא אמר לו, אחד יש לו אמא חורגת ואחד יש לו זה, מה יעשה לה? אז הוא אמר לו, תלך לזה, והוא כזה שואל אותי בשביל עקיפין, ואז הוא הלך, הוא אמר לו תשובה כאילו. חברותה של רבי יוחנן הוא לא היה חבר את רבי שבא ואמר לו אני מודה לך אני אשר את רבי יוחנן מי זה הרבה? לא, זה רבי יוחנן מי כדה יוחנן הוא היה בתחילת המורים, לא? סוף המורים תדעת המורים תדעת המורים מה אתה רב? לא כתוב כאן, אבל... אין פה ירושלמי, נכון? רשי רשי במסכת בבא קמא, בדף קי"ז עמוד ב' רשי מביא ירושלמי שאדם אחד פגש את רב כהנא אמר לו, אתה, כן, היית למעלה פעם בשמיים, נכון? היית פעם אסטרונאוט. מה הולך שם למעלה? התחיל ללעוג עליו. אז רב כהנא הקפיד עליו, ושלח אותו לראות באמת מה הולך שם בשמיים. פגש בו אדם אחר, וגם כן אמר לו ככה, וגם אותו שלח, כרטיס טיסה ישירה לשם. אתה לקמד הרבי יוחנן, אמר ל... כאן רשי מפסיק, רשי כותב איך זה.
אבל הוא לא נשאר עם רבי יוחנן. הגמרא אומרת שהוא אמר לרבי יוחנן, אם אתה יכול להבטיח לי שיותר אני לא ימות, אני אלך לקרחת, אם לא, תעזור אותי. ורש"י מביא שהגמרא פה בפסחים אצלנו בדף מ"ט, משמע ממנה שהוא הלך לביתו. יש אחד יש לו אימא חורגת, יש לו... רש"י מביא את זה, אבל רש"י לא כתב, הרב אמר לי, בר איניש דאימם ובשרה לי, ואם תתה דאבוע מקרא וכו'. רש"י לא כתב מה הולך שם, מה... הרב יחן, הוא חתם את לימוד הירושלמי, נכון? כן. קורוס לני מחר. טוב. עוד פנים רק כאן, נפטר. לא הבנתי. מה? לא חבור. אם הוא חתם, הוא מאחרוני המוראים. לא, רב כהנא, רבי יוחנן הראשונים, רבי יוחנן. אתמול למדנו שהוא היה מהתלמידים שהיו לפני רבי אלמוג הקדוש, לפני רבי יהודה הנשיא. איך הוא חתם? אז איך הוא חתם? לא, הוא לא חתם, כאילו תקופת המוראים. הוא כתב את התלמוד הירושלמי. אבל בהתחלה, אבל לא. כן, אבל בסדר, אבל תלמוד ירושלמי זה לא כמו התלמוד בבלי. תלמוד ירושלמי נכתב בהתחלה. כבר אין לו מה אמרו. מי? עם רבי יוחנן, תנא ופליג? תוספות אמרו לי שהיה... לא, גם שמואל היה לפני רבי, גם לוי היה לפני רבי, כל אחד אמרו תנא ופליג. רבי יוחנן. רק הרב אמרו תנא ופליג. שהוא חשב על רבי יוחנן אבל הפעם אמרו בסוף. אז גם כן, תוספות אמרו תנא ופליג. רבי יוחנן, יש שאומרים שגם עליו. הוא היה לפני רבי. משמש לפניו, לומד לפניו. ויש גם רכייה, אומרים, תנא ופליג, בגלל שהוא היה שונה ברייתות. בשולחן ערוך, בשולחן ערוך בהלכות ביקור חולים, אז מרן אומר, מנהג לשפוך כל המים שאובים שבשכונת המת. מנהג לשפוך מים שאובים שבשכונת המת. למה? אומר רשע, והטעם שידעו הכל שיש בו מקרה מוות. לא יצטרך להודיע בפה ויהיה מוציא דיבה. בשביל שלא יהיה מוציא דיבה, מוציא דיבה הוא כסיל. בשביל זה, אז צריך לפרסם, איך יפרסמו? שופכים את המים. מישהו רואה אותו מוציא את הכלכלים שלו, אבל למה אתה מוציא את הכלכלים שלך? ואם בן אדם עכשיו שמע מישהו... למה מוציא את הכלכלים? כי אין, אתה צריך לשפוך פה את המים עכשיו. השני בתים שקרובים פה לבית הזה צריכים לשפוך מים. למה? תבין לבד. אז הוא כבר יבין לבד. ואם בן אדם נפטר ויודע שיש לו חבר טוב, אם לא יגידו לו, אז הוא יכאב לו מאוד. אז שיגידו לו, שלא נראה לי מישהו טוב. יגידו לו בכם איזה. כמו שהוא בא והלכה את הבגד. אפשר להגיד, הלך לכתוב פרחים? כן? אפשר? אפשר להגיד גם שהוא הלך למות. לא, לכתוב פרחים. הלך להגיד, לכתוב פרחים, אפשר? בין זו שם תהיה כזאת. מה? זה נראה לי עדיין מוציא דיבה. כן? למה זה נראה שזה מוציא דיבה? הוא לא מוציא דיבה, זה כאילו הוא מוציא את מה. אתה שואל למה האדם שאומר שהוא מת, הוא נקרא מוציא דיבה. תמיד הם אומרים לי לפני מה ש... שאלה חשובית. מגיע לכוס לימון. מה אתם אומרים? שאלה. למה מי שאומר, מי שיודע על מישהו שיודע על איזה מישהו שמת, הוא בא לחבר שלו, אמר לו, אתה יודע, פלוני הלך לעולמו. למה זה נקרא מוציא דיבה? מוציא דיבה הוא כסיל. כי יערערו אחריו. למה זה נקרא מוציא דיבה? כי יערערו אחריו. שמה? כי יערערו אחריו. למה יערערו אחריו? מי גבר, דוד המלך אומר, מי גבר חיה ולא יראה מוות, ימלט נפשו מיד שאול סלע. מי? כן, אבל אדם מגויין. יכול להיות שזה יותר מוקדם ממה שאול. זה דרכו של עולם. לא חינקו, גם בן אדם, גם אם תגיד שבן אדם הלך לעולמו בגיל 100, זה גם נקרא,
מוציא דיבה, הוא כסיל. למה אתה צריך להגיד? תן לו מישהו אחר שיגיד. אז אם אף אחד לא יגיד, איך ירוא? איך ירוא אחריו? רמזו? מה? אתה לא. הוא קרא את הבגל, ספר. בואו בלם את שלטים, אתם עושים? אה? שלטים. אה, שבגדול, עושים מודעות. בשביל זה. מה? עושים מודעות, בשביל שלא יצטרכו לדעה. אם אדם מוציא דיבור אופסית. נכון. אבל למה? השאלה חזרת מה, למה מוציא דיבור אופסית? מה שדני שאל, וביקשתי כל תמונה. שאלה שמי מה מוציא דיבור. מה ההבדל בין מודעות לבין... לא רופא, הוא לא מודיע רופא. הוא מודיע, מי שרוצה לקרוא קורא, מי שלא רוצה לא קורא. חייב לקרוא את המודעות? היום לבעיה שלה בסדר. יש אין בזה אבק כזה. זה נורא. נורא, זה המציאות, בן אדם קטר, זה נורא. רגע, אם אין בן אדם חולה, זה גם כן מה? לא, שם מה זה משהו, שואל על רחמים. בסדר. שאתה מסתגל. אם אין כולה תמיד. אני אגיד לך. מה? כן, אתה יודע. כן, בן זימור, הרי שיעור עכשיו. מה זה חייב שלו הרומן? למה זה נקרא מוציא דיבה? למה זה נקרא דיבה? כתוב, האנשים מוציאי דיבת הארץ רעה, וימותו האנשים מוציאי דיבת הארץ רעה. כשהם חזרו, כשהם חזרו מהריבוי, אז הם אמרו, ארץ אוכלת יושביה, עכשיו ראינו את הענקים, ראינו האנשים מוציאי דיבת הארץ. מוציאי דיבת הארץ רעה. ראינו האנשים מוציאי דיבת הארץ רעה. שם כתוב רעה. זה באמת הרעה. למה כתוב? לא, שם כתוב ראינו האנשים מוציאי דיבת הארץ רעה. לא כתוב רק שהם מוציאו דיבה. לא מרע. מוציאי דיבת הארץ רעה. אסורה. לא, הם אמרו אמת פעם. אבל דיבור רע לא. כן, אבל הציגו את זה, מה שם ארץ אוכלת יושביה. נכון. ואין להם, כלומר, אנשים מתו. הם הציגו את זה, כמו עכשיו, וזה... למה להם בולות אותו דבר? לכן היינו בעיניהם. מה זה, לכן היינו בעיניהם? אבל הם הציגו את זה בצורה רעה. נכון. תלוי באיזה מנגינה. נכון. יפה. בסדר. אומר לבן אדם. אז למה כאן לא אמרו אותו דבר? איך אתה מנגן? איזה בן אדם אתה... תעשה פה עוד עמדה. אז למה אתם לא אמרו לו תורה? שאלתי על העוגה, אני אסביר לה, לא? תראה, תראה, בדקתי, תראה. אני גם מגיש לך. אם אתה רדך הכל לא שומע. אני אומר לך, העולם בורא ממני, זה לא מפריע. למה אתם לא אמרו לו תורה? מה? היא לא מוצאה על התורה. לפני... אמרנו שהתורה כאילו מדברת ולשום יפה, לא אומרת למשל. היא אומרת לא טעות. היא לא טעות. היא לא טעות. היא לא טעות. עוד משהו אמרנו אתם. שרק אם זה באותו מספר אותיות. אם זה לא מספר אותיות, אז לא אומרים. לא, אין לא. לא תמיד אומרת זה. יש לה מספר אותיות. רק אם זה אותו מספר אותיות. טובה ורע, זה לא טוב, אני לא אתן פה אותיות. ויביא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. ויביא יוסף את דיבתם רעה. דיבתם. גם שם המוזכר. לא כתוב ויביא יוסף את דיבתם אל אביהם, ויביא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. וימותו האנשים מוציאי דיבת הארץ רעה. לא כתוב ימותו האנשים מוציאי דיבת הארץ. דיבת הארץ רעה. יש דיבה ויש דיבה רעה. זה לא ביחד. מה זה דיבה? מה זה דיבה? דיבה זה לשון... דיבור. כן, לדובב, דובב בשפתי ישנים. דיבה זה כמו... למה דוב נקרא דוב? כי דוב, יש לו תמיד זוב על הפה. תמיד יש לו רע, יש לו ריר כזה על... אז כל אחד שמדבר... זה דוב. כל אחד שמדבר אתה יכול להיות מוציא דיבה. מה? כל אחד שמדבר אתה יכול להיות מוציא דיבה.
אני אשר, לא אומר לך בדם הוא נפטר, אני אומר לך בדם הזה חולה, או שתבין, עדיין הוא גזר אותה, אז גם לא מוצאתי דיבה. הוא מוציא דיבה או כסיל, לעז, שיהיו אנשים דובבים בו על חברו. הכוונה דיבה זה דבר אמת. אבל לפני כן... לא, זה לא אמת. זה לא שקר. לא שקר. בסדר. סיפור דברים כבעייתם. אוקיי. ולא ראה. דיבר דיבה. דיבה רגיל. נכון. הוא מעביר מסרים דיבה. ראה ככה, עביר ככה. מה הפירוש של המילה דיבה? דיבור, ראשון דיבור. אוקיי. הנה, כאן לפני כן כתוב במחסי סיני שפתי שקר. אם כאן זה שקר, זה אומר שזה רע. אז למה... כאן נוסיף... עוד פעם, עוד פעם אמרת? כתוב, יכול אפשר להגיד שלפני כן כתוב שקר, שזה לא טוב. איפה שקר? שזה רע. הנה, נקראת לי את ההתחלה של... תגיד, תקרא. או מכסה שנאה שפתי שקר. איך? תעלה מהשפתי שקר? מכסה שנאה שפתי שקר. הוא מוציא דיבה, הוא כסף. יפה, שפתי שקר. שנייה, לפני כן כתוב שזה שקר, זה רע. אז אי אפשר להגיד, כאילו, יחשבו אם לפני כן רע. ולמה מוסיפים את זה עוד פעם? שקר, אדם שמוציא דברים לא נכונים. זה דיבה, זה גם דיבה, לא? לא, יש דיבת אמת, דיבה שפסיד, בגלל במקרה שהוא אומר... אבל זה דיבה, דיבה זה דיבו? דיבו? זה גם דיבה. זה גם דיבה, אבל זה ודאי. הוא מת ודאי. אולי הוא שמע שהוא מת, אבל כאילו... יכול להיות שהוא יצליח להצליח או לא, כאילו... אבל גם הוא רומז להם שהוא מת. זה לא שהוא מת. הוא מת, נח מפשר, נחדים שהוא מת. הוא רומז להם שהוא מת, כלומר, הוא מאמין להם שהוא מת רק בצורה אחרת. כן, בוודאי. טוב, אה? כן, מה ההבדל? אומרת הגמרא, יוחנן חקוקה נפק לקרייתה. יוחנן חקוקה נפק לקרייתה, יצא לכפרים. אחד דודי נצא לשדה, נלינה בכפרים. אז הוא יצא לכפרים, לראות את התבואות, לבדוק מה המצב של התבואה. כשהוא חזר, אז שאלו אותו, אמרו לחיתים, החיטים נעשו יפות, מה המצב של החיטים? איך הם השנה? אמר להם, סעורים נעשו יפות. עד שאתם כאילו, עד שאתם שואלים על החיטים, שאלו על הסעורים. או אמר להם, הם שאלו אותו על החיטים, אז הוא אמר להם, הסעורים נעשו יפות. אמרו לו, זה ממש מעניין אותנו. הוא התכוון להגיד להם שהחיטים לא טובות השנה. אמרו לו, צאו בשר לסוסים ולחמורים. זה ממש מעניין אותנו. החיטים זה מאכל של בני אדם, סעורים זה מאכל של סוסים וחמורים. אז זה באמת. אז אם אתה, אנחנו שואלים אותך על החיטים, אתה אומר לנו על הסעורים. סעורים, לך לאהובה, תגיד לדוד סוס, בוקר טוב, אתה יודע, הסעורים השנה יצאו טוב, יהיה לך הרבה אוכל. אמרו לצאו בזר לסוסים ולחמורים, החיטים, הסעורים והתבן לסוסים ולרחש. מה יבל אליהם נאמר? אומרת הגמרא, מה הוא היה צריך לומר? למה הם אמרו לו, צאו בשר לסוסים ולחמורים, כאילו יש להם טענה עליו. כאילו לא טוב. אז מה הוא כן היה צריך להגיד? הוא רוצה להגיד להם שהחיטים לא טובות. אז מה להגיד? להגיד שהחיטים לא טובות, זה בשורה לא טובה. זה לא דבר טוב. אומרת הגמרא, הוא היה צריך לומר, אשתקד נעשו חיטים יפות. הם שואלים אותו, מה המצב של החיטים? שהשבוע הוא מזה. אני אומר, שנה שעברה הם יעשו מצוין. אשתקד. אשתקד זה שנה קודמת. שתה זה שנה. שתה קדמה איתה. כאילו, השנה הקודמת היה טוב. השנה. אי נעמי היה אומר להם, עדשים נעשו יפות. עדשים נעשו יפות. עדשים זה מאכל של בני אדם, לא של סוסים. אבל סעורה לא אוכלים אותם. אבל סעורים נותנים את זה לסוסים ולחמורים. אבל אם גם שנה הבאה, כן. באמת, עכשיו נזכרתי שהגאון מבין לכותב, במשנה למסכת ברכות כתוב, בדף נ"ד, שעל השמועות טובות אומר ברוך הטוב והמיטיב. הגיע לבן אדם איזו שמועה טובה, אומר ברוך הטוב והמיטיב. נולד לו בן, והם אומרים לו, תשמע,
ככה וככה. זה דבר טוב? מברך הטוב והמטיב. סליחה, על בשורות טובות, אומר הטוב והמטיב. בא מישהו מבשר לו בשורה, יודע, נולד לך בן, נולד נכד. מברך הטוב והמטיב, על בשורה טובה. אבל על שמועות הרעות, אז אומר ברוך דיין האמת. אז הגאון מצא כאן הבדל. למה התנא אומר על השמועות טובות, על בשורות טובות, אומר ברוך הטוב והמטיב? ועל השמועות הרעות, אומר ברוך דיין האמת. למה הוא לא כתב את זה בלשון שווה? בטובות אמר בשורות, ברעות אמר שמועות. למה הוא לא אמר בשורות רעות? אומר הגר"א, כי מוציא דיבה הוא כסיל, ולא באים לבשר לבן אדם בשורה רעה. גם אם זה אמת, לא באים לבן אדם, תשמע, אתה יודע, אתה הפסדת בגדול. מה? לא מבשרים בשורה רעה. ומי שעושה ככה, הוא כסיל. מוציא דיבה הוא כסיל. אז לכן על, על דברים טובים, אומר כן, תודיע, תבשר. מבשר טוב משמיע ישועה. אבל בדברים רעים, הוא לא אמר לבשר בשורות הרעות. אין בשורות רעות. יש שמועות רעות. אתה תלך סחור ככה מסביב, עד שהוא יבין לבד. אבל אל תבשר לו. לכן אתה אומר בשמועות, שמועות רעות. ככה הוא שמע. איפה עוף השמיים הוליך את הכל. זה הגרעון. וראיתי שהרבי יצחק מברדיצ'ו, הוא כותב, זה באמת היה דבר פלא. אני אף פעם לא הבנתי את זה עד שראיתי את רבי יצחק מברדיצ'ו הזה. במשך, כשדוד המלך ויהונתן עשו הסכם ביניהם לבדוק אם שאול כועס על דוד ורוצה להרוג אותו או לא, אז דוד אמר ליהונתן, ויאמר לו יהונתן, מחר חודש. ונפקדת כי יפקד מושביך. עשו הסכם עליהם. אמר לו, טוב, קח את החיצים, ואם אני אירה שלוש חיצים, אני אגיד לו, נער, אני אירה חץ ועוד חץ, בעוד שאני אראה את השני החיצים והנער הולך לאסוף אותם, אני אראה את החץ השלישי, ואז אני אגיד לנער, הנה החיצים ממך והלאה, תלך. עשו הסכם ביניהם. אז כתוב שהוא אומר לו, אם אני אגיד לנער, הנה החצי ממך והלאה, אז תדע שאתה צריך לעזוב. אחרי זה, אחרי שהם עשו את ההסכם הזה, ויהונתן ודוד התחבא, ודוד ירה את החיצים, יהונתן ירה את החיצים, אז דוד אומר, יהונתן אומר לנער, לך ותאסוף את החיצים, תחזיר אותם בחזרה לעיר, ותכף אני בא, תחכה לי. והוא כתוב שנפגש עם דוד, והתחבקו, נפל על צווארו, הוא הבין שבאמת אבא שלו מבקש את נפשו, רוצה להרוג את דוד. אז כל ימי לא הבנתי בשביל מה דוד ויהונתן היו צריכים לעשות את הסימן הזה. אם יהונתן היה עושה את הסימן, ודוד היה באיזה מערה, ומשם הבורח, טוב, אז מילא, אני מבין. אז אתה צריך לעשות סימנים. אבל הרי דוד ויהונתן אחרי זה נפגשו ביניהם. הנער הרי, יהונתן שלח אותו, אמר לו, לך תחזיר את החיצים, תכף אני בא, אל תחכה לי. והוא נפגש עכשיו עם דוד. אז בשביל אתה צריך לעשות סימנים. למה הסימנים האלו? אתה הרי נפגש איתו, תגיד לו, כן, תשמע, שאול מבקש את נפשך, קח את הרגליו ותברח. לא בסדר, לא בסדר. אומר קדושת לוי, הרבי מברדיצ'ו. לא רוצה לבשר לו דברים רעים. תשמיע לו דברים רעים. לא רוצה להגיד לו דברים רעים. אז אני צריך לבשר? איך אני מבשר? אני עושה סימנים, אז אני לא אמר, אני תמיד לבד. אבל גם אפשר להגיד שעוף השמיים יולך לכל, הוא לא רוצה לשמוע להגיד משהו בכל, ואלה ישמעו את זה. כאילו שאנשים יגידו, הבן של שאול בעד דוד, כאילו, הוא מספר לדוד את זה. שאול ידע את זה, כתוב, שאול אומר ליהונתן, ידעתי כי בוחר אתה בבן אישה. כן, יש את זה בין לבחור לבין ממש, ללכת, כאילו ללכת לצד השני ולדבר. אבל זה מה שהוא עשה. בסדר, אז לא... היה אומר לו מילה אחת, תברח. הם נפגשו ונשבעו אחד לשני, דיברו ביניהם, אף אחד לא רע. אז למה אתם צריכים לעשות כל מיני סימנים? מוציא דיבה או כסיל? מוציא דיבה. להיזהר.
בפרשת מקץ כתוב ש... תביא לך ממש בין שתראה זה בפנים הוא עושה נכנס מבייחי, כתוב לו אביך חולה נכון? למה? אז למה משהו ישב? יפה מאוד, נכון? הנה אביך חולה, למה? אפשר להגיד שמועה זה משהו אמר שמועה שבאת את השן עצם, לא? שמועה זה לא מחייב שזה רק רע בפרשת מקץ בפרשת מקץ שר בקהיר ישן לו אדם פרעה וחלם על הפרות הרעות והטובות והיא בבוקר וטיפה עם רוחו שלח קרא לכל החרטומים שלו לכל הקשקשנים שלו אף אחד לא ידע מה לענות לו עד שהגיע יוסף הצדיק ויוסף אומר לו ויאמר יוסף את פרעה חלום פרעה אחד הוא אשר, את אשר האלוהים עושה הגיד לפרעה שבע פרות הטובות שבע שנים הנה ושבע השיבולים הטובות שבע שנים הנה זה שבע שבע שנים טובות אחר כך הוא אומר שהדבר אשר אחר כך אומר שבע הפרות הרכות והרעות העולות אחריהן שבע שנים הנה ושבע השיבולים הרכות שדופות הקדים יהיו שבע שני רעב הוא הדבר אשר דיברתי אל פרעה אשר האלוהים עושה הראה את פרעה כשהוא אומר על השבע שנים הטובות אז אומר את אשר האלוהים עושה הגיד לפרעה שבע שנים טובות שבע פרות טובות אבל על השיבולים הרכות ועל הפרות